פרשת שירין אבו אקלה. צהל פרסם את תחקיר מותה של העיתונאית בג'נין, ממנו עולה כי ישנה סבירות גבוהה שהירי בוצע בשוגג על ידי לוחם שהיה תחת אש בעת שהמתין ליציאת הכוחות, אך לא ניתן לקבוע בוודאות מי הרבה. אסור שהעולם ישכח. טקס ההנצחה הרשמי לציון 50 שנה לטבח במינכן נערך בגרמניה בהשתתפות נשיא המדינה יצחק הרצוג, נשיא גרמניה פרנק וולטר שטיינמאייר, חברי הוועד האולימפי והמשפחות השכולות. פרשת ליברמן קמיסה. שר האוצר אביגדור ליברמן הגיש קובלנה פלילית על לשון הרע נגד יוסי קמיסה, שלדבריו ליברמן ביקש ממנו לחסל ניצב במשטרה. מדובר בפרי דמיונו הקודח של הנאשם, הטענות שקריות לחלוטין, אמר ליברמן. ומנהיגה חדשה לבריטניה. לאחר שזכתה ברוב של יותר מ-57% מהקולות, ליז טראס, שרת החוץ הבריטית, נבחרה היום באופן רשמי למחליפתו של בוריס ג'ונסון בראשות הממשלה. ראש ממשלת ישראל לפיד ברח, חברת אמת של מדינת ישראל. ושוב שלום לכם וערב טוב, תא הכתבים והמוסף היומי של יום שני. אנחנו מתחילים עם תחקיר צה"ל בעקבות הריגתה של העיתונאית שירין אבו אקלה. בעניין הזה אנחנו רוצים לצרף אלינו את אמיר בר שלום, הפרשן הצבאי של גלי צה"ל. שלום אמיר. שלום יובל, ערב טוב. אז צריך לומר, תחקיר בהחלט מעניין, שקובע שיש סיכוי סביר שהעיתונאית שירין אבו אקלה בעצם נהרגה מאש כוחות צה"ל, בשוגג כמובן. מה אתה יכול להוסיף פרטים על התחקיר הזה? תראה, זה לא, התחקיר הזה הוא למעשה תוצאה של עבודה מאוד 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 יסודית שעשו בצה"ל. העבודה הזו הייתה הצלבה של הרבה מאוד מקורות. קודם כל, התחקיר הראשוני שנעשה לחיילים, אחר כך אספו את כל הסרטים שצולמו במקום על ידי, על ידי הפלסטינים, את סרטי המל"ט של צה"ל שהיה מעל, מעל הכוחות, ואז למעשה התחילו לעשות שחזור לאחור של כל האירוע הזה. בנוסף לזה, נעשה גם, עשו גם הרבה מאוד הדמיות ממוחשבות של לנסות ולראות מה רואה החייל מהג'יפ כאשר יושב בג'יפ ויודע שיורים עליו. והשורה התחתונה היא, כמו שאמרת, סבירות גבוהה שמדובר בירי של צה"ל, אבל עדיין אי אפשר לקבוע חד משמעית שהיא נהרגה מהירי של צה"ל. מה גם, אני מזכיר, שהבדיקה הבליסטית לא ראתה על תוצאות חד משמעיות. הקליע היה כל כך מרוסק ומעוות שאי אפשר היה למעשה לקבוע מאיזה כלי נשק הוא נורא. אבל מה שצהל עושה היום, הוא אומר, אנחנו, יכול מאוד להיות שזה אכן של צהל, ואני חושב שהוא עושה את זה מסיבה מאוד מאוד פשוטה. קודם כל, האמינות של צהל והאמינות של הדיווחים של צהל, כי ברגע שצהל אומר, יגיד, בפעם הבאה זה לא אנחנו, הוא רוצה שלאמירה הזו תינתן האמינות הגבוהה ביותר, וכמובן הקרדיט הבינלאומי. כן. בהקשר הזה, ואני חושב שצהל, מה שהוא עושה בפרסום של הדוח הזה, הוא למעשה כבר מכין את הקרקע לאירוע הבא, שנקווה שלא יגיע, אבל ברמת החיכוך שאנחנו רואים ביהודה ושומרון, סביר מאוד להניח שזה כן. אז זהו, אז אמיר, צריך לומר כמובן שיפה, ויש פה איזשהו מהלך, אני לא יודע אם אמיץ, אבל בהחלט נכון וראוי שצהל, גם עם המסקנות, אתה יודע, יכולות להחתים אותו, לפגוע בתדמיתו של צהל, השאלה אם זה משהו שגם מביך את, צהל, שבעצם ככה, איך נאמר בעדינות, שינו גרסה מהימים הראשונים שלאחר מותה של העיתונאית. אני דווקא חושב שטוב, אני שופט את זה בעיניים ישראליות, אני חייב לומר, אני שופט את זה מהזווית המאוד מאוד צרה שלי. אני חושב שזה דווקא כן מחזק את צהל, שבא ואומר, אנחנו לפי התחקיר הראשוני קבענו שזה לא אנחנו, אבל הנה, בדקנו את עצמנו שוב, בדקנו את עצמנו במסרקות ברזל, ואנחנו יכולים לומר ברמת סבירות גבוהה שזה כן אנחנו, ואנחנו מתנצלים על זה. אני חושב שאתה יודע, לכל ברי דעת, ובהקשר הזה אני חושב שצהל לאו דווקא מכוון לדעת קהל. כי דעת קהל קשה מאוד לשכנע, כל שכן כשאתה חלש, ואת העניין הזה כבר ראינו, ראינו בהרבה מאוד מקרים. צהל שם כאן תשתית שהיא תשתית משפטית, כלומר, שהיא זו שבפעם הבאה תמנע הליכה לבית דין הבינלאומי בהג. ואני חושב שזו המחשבה שעומדת מאחורי הדברים, לאו דווקא העניין הציבורי, ההד התקשורתי,
בזה צהל מבין שבנסיבות האלה של האירוע הזה, הנזק כבר נעשה, אבל הוא מכין, בוא נגיד ככה, הוא מניח את האדנים לפעם הבאה שזה יקרה, כדי שיהיה לו את הקרדיט הבינלאומי המשפטי, שלא יגרור חלילה את חיילי צהל לטריבונלים בינלאומיים כאלה ואחרים. אגב, לסיום, אמיר, התחקיר יכול להצביע מי בדיוק, איזו יד בדיוק לחצה על ההדק, או שאלה פרטים שכבר קשה להגיע אליהם? לדעתי קשה מאוד להגיע אליהם. אני חושב שהמסקנה של צהל בסבירות גבוהה נובעת מאך ורק דבר אחד, מניתוח קווי ירי. יש את המיקומים של החמושים הפלסטינים, יש את המיקומים של חיילי צהל, ועל פי הניתוח נראה היה שהסבירות הגבוהה היא שהיא עמדה בקו הירי של חיילי צהל ולא בקו הירי של החמושים, אם כי העניין הזה לא נשלל לחלוטין, ומכאן כן. הגיעו למסקנה, אני לא רוצה להגיד הנחרצת, אבל המסקנה שאומרת סבירות גבוהה שזה ירי כוחות עד. אמיר בר שלום, פרשן לענייני ביטחון של גלי צהל, תודה רבה לך, להתראות. ערב טוב, יובל. ומהנושא הזה אנחנו ממשיכים לסדר היום הפוליטי שלנו. שלום לנועה שפיגל, הכתבת הפרלמנטרית של עיתון הארץ. אהלן יובל. נועה, בוא נתחיל באמת ככה עם הפרשה, אני לא יודע איך לקרוא לה, פוליטית, משפטית, פלילית, ליברמן יוסי קמיסה. היום בצהריים משחרר יושב ראש ישראל ביתנו אביגדור ליברמן, הודעה שבה הוא בעצם אומר שהוא הגיש קובלנה פלילית נגד קמיסה. האם הפרשה הזאת לדעתך, או אני לא יודע אם זה פרשה, אבל הטענה הזאת של קמיסה נגד ליברמן, משהו שמתחיל לפגוע בישראל ביתנו בליברמן, שהוא משיב עכשיו מלחמה? תראה, כמו שאמרת שקשה להגדיר את זה פרשה משפטית, כי לא ברור אם זה פרשה משפטית או פוליטית, אז קודם כל הכל פוליטי בימים אלו. ובאמת השאלה זה מי נצח בקרב על התודעה ופחות האמת לצערנו, כי האמת זה לא... זה כבר כמה שנים שהאמת היא פחות שחקן במה שקורה, אלא מי שמצליח לשכנע. אז באמת ליברמן מגיש היום בצהריים, היום בבוקר למעשה, בסביבות 11 בבוקר, קובלנה פלילית נגד קמיסה, על כל הסיפור, הוא מפרט שם בתוך הקובלנה, באמת גם את הציוצים של קמיסה, גם את הרעיון שלו לאיילה חסון, והשאלה עכשיו מי הולך לנצח, עצם זה שזה הולך לבדיקה, עצם זה שהיועמ"שית, אתה יודע, יש איזושהי בדיקה כבר שמתנהלת, זה כבר לרעתו, אני מזכירה לך שליברמן מסתובב, כן, עם תדמית כזאת או אחרת, שזה כן, בוא נאמר בעדינות, המאפיה, בוא נגיד המאפיה, במרכאות כפולות ומחובה, המאפיונר הרוסי, את יודעת איך מתנגדיו ורואים אותו, אז אומרים, רגע, אם יש לו תדמית כזאת, כן, אז יכול גם לדבוק בו העניין הזה, כן. אז יש איזושהי תדמית שיש ליברמן שככה, אז סוג של מתלבש עליה, שאלה, אבל עצם זה שאני חושבת שליברמן בוחר כן להחזיר איזושהי מלחמה, ולא לוותר, ולא להרים ידיים, וגם לא להתעלם מהשד הזה, כי אי אפשר להתעלם ממנו, זה כבר אומר משהו, והוא נעמד על הרגליים האחוריות, והוא גם מציע הרבה מאוד הודעות לעיתונות, גם הוא, okay. גם ראינו את הודעת פורר, okay. מציע הודעות לעיתונות, ובאמת מנסים להשתלט על האירוע הזה, ולראות לאיפה הוא מוביל. צריך לזכור שבמקביל, יש פה עוד עניינים שליברמן טוען להם, והוא גם צודק, וזה שמנסים כן לקחת את הקול הרוסי למקומות אחרים, כן התרחשויות כאלה ואחרות, כדי לנסות לקחת ולנגוס במפלגה שלו, כן, וגם זה צריך לראות אם זה יעבוד או לא. אז בואי נמשיך באמת, היום כנס לשכת עורכי הדין בתל אביב, גם ראש הממשלה יאיר לפיד וגם שר המשפטים גדעון סער יוצאים להגנתה של מערכת המשפט בעקבות ההתקפות מהליכוד, בעיקר של חבר הכנסת דודי אמסלם. בואי נראה קטע קצר מהדברים שלהם ונמשיך. כשראש ממשלה בישראל עומד על מדרגות בית המשפט מוקף בשריו ואומר, גורמים במשטרה, בפרקליטות ובתקשורת מנסים לבצע הפיכה שלטונית בניגוד לרצון העם. מה אמור העם להבין שמצפים ממנו לעשות? מה אמור העם להבין שמצפים ממנו לעשות כשיריב לוין, מספר אחד ברשימת הליכוד לכנסת, מכנה את שופטי העליון קומץ של שישה אנשים המתכסים בגלימת המשפט כדי לבצע הפיכה שלטונית? מה אמור העם להבין כשבצלאל סמוטריץ', ראש המפלגה הגדולה בגוש נתניהו, אומר, הפתרון הוא פשוט, לא לציית לבית המשפט? מה אמור העם להבין כשדודי אמסלם מועמד לשר משפטים, ואל תחשבו לרגע שהמועמדות הזו היא לא רצינית,
אומר שנשיאת בית המשפט העליון היא שיקורה, והשופטים שתמכו בה, ואני מתנצל בפניכם על הציטוט הזה, הם ברמת הליקוק הכי גבוהה שיש, עשו לך פוליש על כל הרגליים. היום יש איום גלוי על היועצת המשפטית. בכל נושא שמובא לפניה, מודיעים לה פוליטיקאים מסוימים, שדרנים מסוימים, מה היא אמורה להחליט, מה מצופה ממנה להחליט, ואיך היא תודח על ידי הממשלה הבאה אם היא תחליט החלטה שייננה מה שמצפים ממנה להחליט. טוב, נועה, זה הולך להיות חלק מסדר היום של מערכת הבחירות, הקרב על מערכת המשפט, מצד אחד הליכוד, דודי אמסלם, שלמה קרי ואחרים, ומצד שני כמובן לפיד, גדעון סער וכמובן גוש השינוי. כמה באמת זה יתפוס אותנו במערכת הבחירות הזו? אני חושבת שזה חלק מהותי במערכת הבחירות הזאת, אתה יודע, בכוח הדיבורים על שוב, כן ביבי, לא ביבי, יש פה גם את השאלה של המהות בסוף של איפה זה הולך. ואחת הטענות המרכזיות בבחירות הקודמות הייתה הבעייתיות של ראש ממשלה עם כתבי אישום שעלול לנהל את ענייני המדינה לפי מה שטוב לו, לפי טובתו האישית, ובדיוק על זה אני חושבת מדברים עם ראש הממשלה ושר המשפטים, שר המשפטים אפילו קצת יותר בחריפות מראש הממשלה, כי השאלה היא באמת לאיפה זה הולך, וזה נושא מהותי שצריך לדבר עליו, כי הצרות האלה הן לא רק בגדר, אתה יודע, איומי בחירות או הבטחות בחירות. בסופו של דבר, גם גדעון סער, לדוגמה, כן בעד להפריד את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, כן הוא בעד לעשות רפורמות, אבל הוא אומר, צריך לראות מאיפה מגיעים לזה, וצריך להגיע לזה ממקום שבו קודם כל יש אמון במערכת המשפט. אוקיי. וצריך לשקם את האמון הזה. זה נושא מהותי שאני חושבת שעוד ילווה אותנו, וזה אחד הנושאים העקרוניים של הבחירות, לצד כמובן יוקר המחיה ודברים אחרים שמפריעים לחיינו, אבל חשוב להתעכב על זה. אז נועה, אני רוצה לסיים ברשותך בקמפיין, בהשקת קמפיין המחנה הממלכתי מחר בערב בתל אביב. אז קודם כל אנחנו יודעים, מדובר פה במפלגה ברשימה שמורכבת גם מכחול לבן, גם מתקווה חדשה וגם מגדי אייזנקוט ואנשיו. מה אנחנו יודעים על הקמפיין הזה? ויותר מעניין זה כמובן הרשימה, השיבוץ של האנשים ברשימה. מה את יכולה לספר על זה? אז זהו, אז באמת בשעות האחרונות התחילו לצאת פרסומים על השיבוץ של האנשים, מן הסתם השיטה הזאת של הריצ'רט שבה הובטח לחברי תקווה חדשה מקום בתוך הרשימה, דוחק כמה מחברי כחול לבן למקומות טיפה יותר רחוקים ממה שהם ציפו. אנחנו עוד לא ממש שומעים תגובות ואכזבות, די מיישרים קו, אבל אני מניחה שגם אלה יגיעו בשלב זה או אחר. עכשיו צריך לראות מה המפלגה הזאת הולכת לעשות, אתה יודע, כרגע בסקרים מצבה לא טוב, הם מנסים למצב את בני גנץ בתור ראש הממשלה הבא, אבל לאיפה זה הולך אף אחד לא יודע. אני חושבת שבמקרה הזה השיבוץ, האם חילי טרופר לדוגמה, שהוא באמת שר מוערך, יהיה במקום יותר גבוה, יותר נמוך, קצת פחות קריטי בסוף למפלגה הזאת, מאיפה היא הולכת למצב את עצמה במשחק הנוכחי שוב, כן ביבי לא ביבי, וכרגע הם כמובן כן מדברים על ממשלת אחדות ודברים כאלה, שזה מן הסתם דברים שיש מצב שיותר ישפיעו על דעת הקהל ממי נמצא איפה. נועה שפיגל, הכתבת הפרלמנטרית של עיתון הארץ, תודה רבה לך, ערב טוב. תודה. מכאן לרצח העיתונאי נידאל אגבריה, שהלווייתו נערכה אחר הצהריים, מצטרף אלינו אלה אגבריה, בן דודו של נידאל, שלום אלה. שלום לך, שלום. תשמע, כל רצח כמובן הוא רצח, וזה דבר מתואב ונורא. במקרה הזה אני חושב שבאמת מדובר לא יודע, בשלב נוסף ברציחות, גל הרציחות בחברה הערבית, אבל פה מדובר באמת בעיתונאי, ורציתי קודם כל באמת לשאול אותך, מה אתה יכול לספר לנו, מה אתה יכול לספר לנו על נידאל? נידאל הוא כמו כל אדם לפני שהוא, מה התפקיד שלו ומה הטייטל שלו, בן אדם שחיפש באמת להכניס כסף לבית, חיפש להכניס את האוכל לבית, חיפש להכניס את המשכורת לבית בסופו של חודש. הוא לא חיפש את הטייטל עם עיתונאי או לא, כי היום כל עיתונאי, כל רופא, כל עורך דין, כל מי שעובד בסופר, הוא על הכוונת בחברה הערבית. נידאל הקים... אז זהו, אז אני רוצה לשאול אותך, אלה, למה באמת הוא היה על הכוונת? בגלל המקצוע שלו? או שאתה אומר שזה לא קשור להיותו עיתונאי? זה אני לא יכול עכשיו להגיד לך אם באמת בגלל שהוא עיתונאי, או בגלל שאיזושהי
לא יודע באמת מה להגיד לך, אבל מה שאני כן יכול להגיד לך, שהוא לא היה מסוכסך עם אף אחד, ולא היה מסוכסך עם שום גורמים פה ושם, אבל כנראה שעיתונאי אולי גם זה חלק מההחלטה לרצוח אותו, או כל גורם אחר שאני באמת לא יודע ועדיין לא יודע מה הסיפור שהיה מאחור, כי לא הרגשתי בכל, אגב הוא לפני שנה ירו על הבית שלו, אבל שנה עד היום לא הרגשתי שהוא מאוים, ולא הרגשתי גם שהוא חושש ממשהו, כי פשוט הוא הלך חופשי, בעצם העובדה בליל הרצח שלו הוא ממש ישב בתוך האוטו כרגיל, כמו כל בן אדם, עצר בצד, דיבר שיחת טלפון, פתח חלונות, אז לא היה משהו באמת שיחשוש ממנו. לבוא ולהגיד לך שזו הבעיה וזו התקלה, אני לא יכול להגיד לך. אז אתה אומר הלאה שבעצם נידל בכלל לא היה, לא הרגיש בכלל מאוים, זה לא שהוא חשש או שהוא פחד או שהוא חשב שיכול לקרות משהו, הוא פשוט התנהג כמו אדם רגיל מן השורה, ולצערנו הרב סיים את חייו בצורה כל כך טרגית. חד משמעי, אם היה מאוים, היה מסתגר בתוך הבית, בעצם העובדה שהוא שעתיים לפני הוא היה מכין את הבית, את החדר של הבת שלו היחידה שהיא נולדה לעולם רק אחר 10 שנים שהוא חיכה לה. כן. ואז הוא היה ממש היה בתוך האוטו עם הקטלוג של הצבעים בשביל לבחור באמת איזה צבע הוא רוצה לעשות לחדר של הבת שלו, והמשימה לא שלמה לצערי, אלא חיים שלו שלמו. כן. אגב, כעיתונאי, אתה יכול לספר לנו איפה הוא עבד, מה הוא עשה לפרנסתו? הוא הקים אחד האתרים הנפוצים בתוך ואדי ערה, במשולש, אתר פופולרי, שהוא סיקר את כל הפשעה בחברה הערבית, וכל הטעונות והרצח בחברה הערבית, והוא נראה לי גם שכתב הרבה כותרות שהיו מעניינות על הפשעה בחברה הערבית. לצערי, היום הוא היה כותרת בתוך המעגל הזה. לצערי. כן. אגב, תגיד, זה מסוכן, אלה, זה מסוכן להיות עיתונאי ערבי בחברה הערבית? זאת אומרת, עיתונאי שהוא גם מסקר אולי את גל האלימות ואת גל הרציחות בחברה הערבית? זה כבר נהיה סיכון? זה לא רק בחברה הערבית, אני חושב, זה לא קשור עכשיו אם באמת עיתונאי או לא, זה גם היום לבוא ולרצוח בן אדם על היותו בתפקיד מסוים, או שהוא כתב משהו מסוים, זה כבר יום ונורא. אי אפשר לאן, אנחנו יכולים באמת לדמיין לאן להידרדר, אבל אנחנו בסכנה בחברה הערבית, ואתם שמעתם את זה הרבה, גם בהיותך סטודנט, גם בהיותך עיתונאי, גם בהיותך רופא, וגם מה שתהיה, בעצם העובדה שאתה חי בתוך החברה הערבית, אתה על הכוונת. אז זהו, אתה יודע, אלה, אמרת דבר מזעזע בתחילת השיחה, אמרת, זה לא משנה אם אתה עיתונאי, או מוכר בסופר, או סטודנט, או תלמיד, או אישה ברחוב, אתה אומר, כל אחד היום הוא על הכוונת, גם בלי שהוא עצמו יודע שהוא על הכוונת. אפילו בטעות בזיהוי יכול להיות שזה גם על הכוונת. אפילו בן אדם יכול באמת להיות עכשיו חי, ואחרי 5 דקות אתה תראה אותו בכותרת, בכלל טעות בזיהוי. גם חלק מהדברים המזעזעים, מה שקוראים בחברה הערבית לצערי. אלה אגבריה, בן דודו של נידל, שנרצח אתמול. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. ולפני זמן קצר הסתיים טקס ההנצחה הרשמי לציון 50 שנים לרצח י' הספורטאים באולימפיאדת מינכן. שלום ליניר קוזין בשדה התעופה במינכן, שם נערך הטקס. שלום יובל, ערב טוב. כאן הסתיים לפני שעה קלה אירוע יוצא דופן, טקס זיכרון לציון 50 שנה לרצח הספורטאים, י"א הספורטאים במינכן ב-1972. הנאום של הנשיא שטיינמאייר היה יוצא דופן במובן הזה שהוא מקבל אחריות מלאה על חלקה של גרמניה. הוא אומר, הספורטאים נרצחו על ידי מחבלי ספטמבר השחור כאן לפני 50 שנה, אבל אנחנו כגרמניה, כמדינה שאירחה אותם, הייתה לנו אחריות עליהם. והעובדה שלא הצלחנו לשמור עליהם אומרת שהאמון שהם והמשפחות נתנו בנו היה לא אמון שהיו יכולים לתת בנו. לא היינו ראויים לאמון הזה שקיבלנו מהמשפחות ומהספורטאים. הוא מבקש סליחה ומחילה מהמשפחות ואומר, אני יודע שזה לא יוכל לפצות, אני יודע שזה רק חלק קטן ממה שהיה אפשר לעשות. נדבר שוב על ההדחקה במשך 50 שנה שלא קרה כאן, בעצם לא הייתה הכרה באירוע הזה באחריות של הגרמנים.
הנשיא הרצוג דיבר על כך שלא מדובר רק באירוע של ישראל ושל היהודים, אלא אירוע שצריך להעיב על העולם כולו, ואסור לשכוח אותו, כי פה בעצם נשברה הרוח של האולימפיאדה. העובדה שזה צריך להיות מקום של שלום ושל אחווה נשבר באותו הרגע, כך הנשיא הרצוג. וכמובן הנאום של אנקי שפיצר, שנגע לליבנו במיוחד, אלמנתו של אנדרי שפיצר, דיברה על האובדן ועל החוסר גם 50 שנה אחרי. אומרת, יש מי שאומר, האם אני סולחת? הם לא יכולים להבין, לעולם אי אפשר באמת לחסות את החור הזה שנמצא בליבי, אבל אני מתקדמת כפי שאתה רצית, ככה על כשפיצר. הביקור הזה של הנשיא הרצוג טבול בהרבה מאוד היסטוריה. היום אנחנו מסיימים כאן את הטקס הזה לציון 50 שנה לטבח הספורטאים. מחר יבקר הנשיא בברגן בלזן. ואתם יודעים, החיבור הזה, יובל, של ישן וחדש, בעצם מוכיח לנו עד כמה הקשר הזה, מערכת היחסים הזאת בין ישראל לבין גרמניה, אם זה לא היה ברור עד כה, כמה היא לא מובנת מאליה. עד כאן, ממשלחת נשיא המדינה לגרמניה. תודה רבה ליניר קוזין. עד כאן תא הכתבים, יישארו איתנו מיד המוסף היומי. אות ומתחילים.